תורת החשמל, שיעור מספר 14, שיטות פתרון, שיטת זרמי חוגים, חלק ג'. נרחיב עכשיו את שיטת הפתרון בזרמי חוגים למספר כלשהו של חוגים. נראה את שלבי הפתרון למעגל עם מספר חוגים כלשהו. בשלב ראשון אנחנו נחשב את מספר החוגים הבסיסיים. חוג בסיסי זהו חוג שלא סוגר בתוכו חוג נוסף. בשלב שני נקבע את הכיוונים של החוגים. עדיף לנו לקבוע את הכיוון בכיוון השעון כדי לקבל שבלונה קבועה. בשלב שלישי אנחנו נכתוב את מערכת המשוואות עבור המעגל. המשוואה הראשונה תהיה בנויה ב-R11 כפול I1 ועוד או פחות R12 כפול I2 ועוד או פחות R13 כפול I3 וכן הלאה, והכל צריך להיות שווה לסכום מתחים E1. המשוואה השנייה תהיה עם מקדם 2, כלומר R21 כפול I1 ועוד או פחות R22 כפול I2 ועוד או פחות R23 כפול I3 וכן הלאה, וכל זה צריך להיות שווה לסכום מקורות E2. בצורה דומה נרשום את המשוואות עבור כל אחד מהחוגים. סך הכל יהיו משוואות כמספר החוגים. אם מספר החוגים הוא N, הרי שהמשוואה האחרונה תהיה Rn1 כפול I1 פלוס מינוס Rn2 כפול I2 פלוס מינוס Rn3 כפול I3 וכן הלאה, וזה יהיה שווה לסכום מתחים שנקרא לו En. נפרש עכשיו את המקדמים של הזרמים. R11 זהו סכום נגדים בחוג מספר 1. R22 זהו סכום נגדים בחוג מספר 2. בצורה דומה R33 יהיה מקדם שייתן לנו את הסכום של נגדים בחוג מספר 3. כל המקדמים של אותם ספרות, כלומר R11, R22, R33 וכן הלאה, יקבלו מקדם פלוס לפני המספר. R12 זהו סכום נגדים שנמצאים בענף שמפריד בין חוג 1 לחוג 2. R13 זהו סכום נגדים שנמצאים בענף שמפריד בין חוג 1 וחוג 3. וכן הלאה. המקדמים של ענפים משותפים בין שני חוגים יקבלו סימן פלוס אם זרמי החוג יהיו באותו כיוון, וסימן מינוס אם זרמי החוג מנוגדים בכיוונים בענף המדובר. אם נבחר את החוגים תמיד בכיוון השעון, אז הענפים המשותפים תמיד יהיו גם עם חוגים מנוגדים בכיוון, ולכן תמיד יקבלו סימן מינוס. R12 תמיד יהיה שווה ל-R21, כי יש להם את אותו ענף המשותף בין 2 ל-1 ובין 1 ל-2. R13 באותה צורה תמיד יהיה שווה ל-R31, וכן הלאה לגבי כל הנגדים המשותפים. במקרה ויש ענף משותף בין שני חוגים ואין לו נגדים, הרי שהמקדם יהיה שווה לאפס. באותה צורה גם אם אין בכלל ענף משותף בין שני חוגים, גם אז המקדם יהיה שווה לאפס. E1 מסמן את הסכום האלגברי של כוח אלקטרומניה של המקורות ששייכים לחוג מספר 1. E2 מסמן את סכום האלגברי של כוח אלקטרומניה של מקורות המתח ששייכים לחוג מספר 2. וכך הלאה לגבי כל מספר החוגים שקיימים במעגל. מקור יקבל סימן פלוס אם זרם החוג נמצא בכיוון המקור, והוא יקבל סימן מינוס אם זרם החוג מנוגד לכיוון מתח המקור. אחרי שנסיים לחשב את כל המקדמים, נוכל לפתור את המשוואות. אחרי שנפתור את המשוואות ונקבל את זרמי החוגים, נוכל לחשב את הזרמים האמיתיים בכל אחד מענפי המעגל. הענפים החיצוניים של המעגל,
זרם הענף יהיה שווה תמיד לזרם החוג שבו. ענפים שנמצאים בין שני חוגים, כלומר ענפים פנימיים, הזרם יהיה הפרש בין הזרמים או סכום בהתאם לכיוונם, וכל זה לפי חוק הזרמים של קירכהוף. אחרי שהשלמנו למצוא את כל הזרמים בענפים, אנחנו נבדוק את התוצאות שמצאנו באמצעות מאזן הספקים. ניקח דוגמה 11-3, נתון לנו מעגל חשמלי עם שלושה חוגים, נסמן את זרמי החוגים בכיוון השעון ואת מתחי המקורות בהתאם לקוטביות. במעגל יש לנו שלושה חוגים, לכן סימנו שלושה זרמי חוג בכיוון השעון, I1 חוג, I2 חוג ו-I3 חוג. במעגל זה יש לנו גם שני מקורות מתח, 25 וולט ו-50 וולט, סימנו אותם עם החץ בכיוון ההדק החיובי של כל אחד. לרשום את המטריצה. בשורה הראשונה של המטריצה יהיה לנו R11 מינוס R12 מינוס R13 ו-E1. בשורה השנייה יהיה לנו מינוס R21 R22 מינוס R23 ו-E2. בשורה השלישית יהיה לנו מינוס R31 מינוס R32 R33 ו-E3. R11 זהו סכום נגדים בחוג מספר 1. בחוג מספר 1 יש לנו שני נגדים, 2 אום ו-5 אום. מינוס R12, R12 זה המשותף בין חוג 1 לחוג 2, יש לנו נגד 1 של 5 אום, לכן נרשום מינוס 5. R13 זה המשותף בין חוג 1 לחוג 3. במעגל שלנו אין ענף משותף לשני החוגים, ולכן נרשום 0. מקור מתח שנמצא בחוג מספר 1, כיוונו נגד הזרם של חוג מספר 1. לכן נרשום מינוס, גודל המתח 25 וולט. בשורה מספר 2, מינוס R21, כלומר מינוס הנגד שנמצא משותף לחוג 2 ולחוג 1. הנגד המשותף הוא 5 אום, לכן במטריצה נרשום מינוס 5. R22, סכום נגדים בחוג מספר 2. בחוג מספר 2 יש לנו 3 נגדים, 9 אום, 10 אום ו-4 אום. מינוס R23 זהו נגד שמשותף בענף בין חוג מספר 2 לחוג מספר 3. בין חוג מספר 2 לחוג 3 יש לנו נגד של 4 אום, ולכן במטריצה יופיע מינוס 4. בחוג מספר 2 יש לנו מקור מתח 25 וולט וכיוונו ככיוון החוג I2, לכן נרשום פלוס המתח שלו 25 וולט. בשורה השלישית אלה נתונים מתוך חוג מספר 3. מינוס R31 זה סכום נגדים שמשותפים בין חוג מספר 3 לחוג מספר 1. מכיוון שאין לנו ענף משותף לשני החוגים, לכן נרשום 0. מינוס R32 זה סכום נגדים שנמצאים בענף משותף גם לחוג 3 וגם לחוג 2. הנגד המשותף הוא 4 אום, ולכן נרשום במטריצה מינוס 4. R33 זהו סכום נגדים בחוג מספר 3. בחוג מספר 3 ישנם שני נגדים, 4 אום ו-2 אום, לכן נרשום 4 ועוד 2. בחוג מספר 3 קיים מקור מתח של 50 וולט, כיוונו מנוגד לכיוון החוג, ולכן הוא יהיה מינוס המתח שלו 50 וולט. את המשוואות ניתן לפתור בכל דרך אפשרית, אנחנו נבחר לפתור אותם בעזרת מחשבון. מהפתרון נקבל שלושה זרמי חוג, I1 חוג מינוס 5.037, I2 חוג מינוס 2.052 ו-I3 חוג מינוס 9.701. עכשיו נרשום את השלד
ונשלים את חישוב הזרמים החסרים בענפים המשותפים. I1 חוג יצא מינוס 5.037 אמפר. לכן בחוג מספר 1 נהפוך את כיוונו, הוא יהיה נגד כיוון הזרם, וגודלו 5.037 אמפר. I2 חוג יצא מינוס 2.052 אמפר, ולכן נהפוך את כיוונו, וגודל הזרם יהיה 2.052 אמפר. בצורה דומה לגבי I3 חוג, יצא לנו מינוס 9.701 אמפר, לכן נהפוך את כיוונו, והזרם יהיה 9.701 אמפר. בענף המסומן, יש לנו I1 שיוצא מהצומת, 5.037 אמפר, וזה צריך להיות שווה לשני הזרמים האחרים. 2.052 נכנס לצומת, ולכן בענף המשותף בין 1 ל-2 יהיה לנו 5.037 פחות 2.052, וזה ייתן לנו זרם של 2.985 אמפר. בענף שבין חוג 2 ל-3 יש לנו זרם I3 נכנס לצומת 9.701, והוא צריך להיות שווה לשני הזרמים שיוצאים מהצומת. זרם אחד יש לנו I2, 2.052 אמפר, וההפרש 9.701 פחות 2.052 ייתן לנו את הזרם בענף המשותף 7.649 אמפר. כדי לבדוק את נכונות החישוב, נבדוק מאזן הספקים. סיגמה PR, כלומר סכום הספקי כל הנגדים, יהיה שווה בנגד 2 אום זורם זרם 5.037 אמפר, לכן ההספק שלו יהיה 5.037 בריבוע כפול ההתנגדות 2 אום. בנגד 5 אום זורם זרם 2.985 אמפר, לכן ההספק שלו יהיה 2.985 בריבוע כפול 5. בנגד 10 אום זורם זרם של 2.052 אמפר, לכן ההספק שלו 2.052 בריבוע כפול 10. בנגד 4 אום זורם זרם של 7.649 אמפר, לכן ההספק שלו יהיה 7.649 בריבוע כפול 4. ועוד הנגד 2 אום הזרם דרכו 9.701, לכן ההספק שלו יהיה 9.701 בריבוע כפול 2. נעשה את הסיכום של כל ההספקים ונקבל שסיגמה PR יהיה שווה 559.649 ואט. נעשה בדיקה של הספקי המקורות, כלומר סיגמה PE. סיגמה PE יהיה שווה, המתח 25 וולט והזרם נמצאים באותו כיוון, לכן זה ההספק שלו יהיה חיובי, וגודלו יהיה מתח 25 וולט כפול הזרם 2.985 אמפר. ועוד, המקור מתח של 50 וולט, גם במקור זה המתח והזרם באותו כיוון, לכן זה יהיה הספק חיובי, וגודלו יהיה מתח 50 וולט כפול הזרם שהוא מוציא 9.701 אמפר. נעשה את הסיכום שסיגמה PE נקבל שהוא שווה ל-559.675 ואט.